מגיע לכפיים חזקות. טוב, אני מבטיח לכם שבהמשך היום יצטרפו אלינו עוד אורחים, ובשלב הבא, בין שני השלבים, אני גם אכיר לכם את כל האורחים שהגיעו לכאן, בשביל שיהיה לנו כזה רצף של הטקס שעומד להתחיל כרגע. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים ותודה שבאתם. שלום. טקס הקפוארה, טקס קבלת חגורות, מתחלק לשני חלקים. חלק הראשון זה לילדים שלא היה להם אף פעם חגורת קפוארה, וזה נקרא בטיזדו, כי הם בעצם נכנסים לעולם של הקפוארה. החלק השני של הטקס זה החלק שנקרא טרוקה ג'י קורדאו, שזה אומר לכל מי שיש כבר חגורה, וזה לא חשוב איזה צבע, מחליף את החגורה. מחליפים לו חגורה. אם יש לי, תגידו לי אתם, אם יש לי חגורה ירוקה, מה אני מקבל? ירוק צהוב. ואם יש לי ירוק צהוב, מה אני מקבל? ואם יש לי צהוב, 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 קום תחילת בעיר, מה אני מקבל? אבל. טוב, אנחנו מתחילים בטקס הראשון, זה טקס ההקבלה. שזה לכל הילדים שאף פעם לא קיבלו חגורות קפוארה. שימו לב שאתם, היום בקפוארה אין דיסק, החברים שלי והמדריכים פה ישחקו איתכם כמו שהסברתי לכם בשיעור, הם ישירו ומצפים מכם שתענו להם בשירה. אז אני מבקש מכל הילדים שצריכים לקבל את החגורה הראשונה להתיישב על המזרונים הקדמיים, וכל הילדים שצריכים, להתיישב על המזרונים הקדמיים, וכל הילדים שצריכים לקבל חגורה שנייה, שלישית והלאה, המזרונים שנמצאים מאחורה. כל מי שצריך לקבל חגורה ראשונה, לא משנה באיזה גילו, לשבת על המזרון על השורה הראשונה, שאנחנו נראה אותה, וכל מי שצריך לקבל חגורה שנייה ושלישית על המזרונים האחרים. שימו לב שחילקנו את זה לארבעה מלבנים, 1, 2, 3 ו4, כל מלבן יהיה מדריך, שיזמין ילד לשחק איתו. אתם תשחקו, תקבלו את החגורה, תצטלמו, תחייכו, תחזרו לשבת בחזרה במקום.